גם תעשה את את הפינה עגולה. תעשה פינה באחד מה. נעשה את הפולש. הוא לא נפתח ביד. טוב, עכשיו תשפוך ממנו מים ותנקה, ואולי בסדר, מלמעלה נראה, רק תנקה ואני רוצה לראות איך קמת נראה. זיימה לא מספיק מבריקה, אבן עוד לא מתאים, זה אבל גם השטח. אל תגיע לקצה הזכוכית. בסדר? אתה מוכן? כן. Thank you.